פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מצורע שנת תשע"ו. הפרשה עוסקת בענייני מצורע, בענייני טהרת מצורע, וידוע החיבור שבין פרשת מצורע לבין ענייני הפסח שכותב אבן עזרא בפרשת השבוע, שנקודת החיבור בין פרשת מצורע לבין ענייני הפסח שבשניהם צריכים אגודת אזוב. גם לטהרת מצורע צריכים אגודת אזוב, ובאגדת אזוב הזה מטבילים בדם אשר בסף ושמים אותו על המשקוף ועל שתי המזוזות. ואותו דבר לטהרת מצורע, לוקחים אגודת אזוב ומזים על המטהר מדם הציפור השחוטה. כותב אבן עזרא, והנה המצורע והבית המנוגה וטומאת המת קרובים, והנה גם הם כדמות פסח מצרים. אז מצאנו כאן נקודת חיבור באגודת אזוב, ובוודאי שישנם כמה וכמה קשרים בין חג הפסח לבין ענייני הצרעת, ועסקנו בזה בהרחבה בשנים עברו. היום היינו רוצים לעמוד בסייעתא דשמיא על נקודה אחת שקשורה לחג הפסח, היות ובשבוע הבא ביום חמישי בערב אין שיעור, כולם עסוקים בבדיקת חמץ. השבוע הבא אין שיעור, אז זה השיעור האחרון לפני חג הפסח, אז לכן אנחנו רוצים לעמוד משהו שקשור לחג הפסח, אבל לקשר אותו גם לשבת הזאת וגם לעבודה שיש לנו עוד לפני חג הפסח. בשולחן ערוך בסימן תכ"ט פוסק מרן הבית יוסף, שואלים בהלכות הפסח קודם לפסח 30 יום. אומר מרן הבית יוסף, צריך ללמוד את ההלכות של הפסח לפני החג 30 יום. מוסיף הרמו, ומנהג לקנות חיטים לחלקן לעניים לצורך הפסח, וכל מי שדר בעיר י"ב חודש צריך ליתן זה. אומר הרמו, נוהגים לחלק חיטים לעניים לצורך הפסח. ההלכה הזאת, מי מקבל את החיטים? מי שגר בעיר 12 חודשים יש לו זכות לקבל מה שנקרא בשפה שלנו קמחא דפסחא. טוב, המקור של הרמו זה ירושלמי. ירושלמי, מסכת בבא בתרא, פרק א', הלכה ד', אמר רבי יוסי בן רבי בון, 12 חודש בין לישא בין ליתן, בין לקחת קמחא דפסחא ובין לתת קמחא דפסחא. זאת אומרת, אדם שגר בעיר 12 חודשים מחויב לתרום קמחא דפסחא, ואדם שגר בעיר 12 חודשים זכאי לקבל קמחא דפסחא. מה זה אחר פסח? מה? שאלה נפלאה. שואל כאן התלמיד חכם, מה זכה פסח שמחכים קמחא דפסחא ולא זכה סוכות? א' כל, בגלל שהקמחא דפסחא עולה הרבה כסף, בשונה מלחם לחג הסוכות שאתה קונה 3 חלות ב10 שקל. כאן עולה קילו מצות, תלוי איזה. אם זה מצות מכונה, אז אתה צריך, ברוך השם לחג, אתה צריך בערך 1.5-2 קילו לחג, פחות או יותר, מה שאתה משתמש 3 חלות בשבת, אתה צריך 2 קילו מצות. אז בהכשר טוב, 2 קילו בערך 100 שקל, נכון? נו. אז דבר ראשון, בין 90 שקל, יש לך פער של 90 שקל, בין 3 חלות, בסוכות אין לך את ההוצאה הזאת.
ואם זה בני אדם שאוכלים מצות יד, אז בן פורת יוסף, זה עולה קילו כמה? 200 שקל. בן פורת, זה לחם עוני, נכון? אם זה לחם עוני, אז זה 200 שקל קילו. אז לכן, תלוי מה אתה מוציא. אז בן פורת יוסף, אם יש לך משפחה, המשפחה הזאת צורכת 2-3 קילו מצות, ואוכלים רק מצות יד, אז יש לך 600 שקל הוצאה, אך ורק לצורכי המצות. נכון שאתה צודק, שגם בסוכות יש הוצאה, יש לך הוצאה לקנות 4 מינים. 4 מינים לא עולה פחות מאשר לקנות מצות, זה נכון. אבל זה תלוי, אתרוג, אתה יכול לשלם על אתרוג 1,000 שקל. אבל היום בסייעתא דשמיא אתה יכול לקנות כל הארבע מינים ב-50 שקל. תלוי, אם אתה מגיע 5 דקות לפני כניסת החג, אתה יכול לקנות את זה אפילו ב-25 שקלים, עם כל ההכשרים וכל ההידורים. במצות זה לא יעזור לך, יש מחיר, עולה לך 2 קילו, עולה לך 100 שקלים. אבל השאלה במקומה, מה פתאום זכה חג הפסח, שנותנים ממנו דווקא מעות חיטין? והשאלה היותר קשה, למה כתוב שנותנים חיטים? למה לא נותנים כסף? שיהיה כתוב שנוהגים לחלק צדקה לקראת חג הפסח. הדגש של הרמ"א הוא מנהג לקנות חיטים לחלקן לעניים. משמע שיש כאן איזשהו דגש דווקא בנושא של החיטים. השאלה ששאלו פה, יש לה מקור בנושא הזה של חג הפסח במבט נוסף, והמבט הנוסף הוא שהמצווה לדאוג לעניים ולדאוג ליתום ולאלמנה מופיע בתורה בפרשת ראה, ומופיע בין חג השבועות לחג הסוכות. משמע שהדין הזה לדאוג לעניים הוא לא דווקא בחג הפסח, הוא בכל חג וחג צריך לדאוג להם. אז למה הרמ"א מדבר אך ורק בענייני חג הפסח? שאלה יפה. התשובה לכך, משום שא' כל ישנה הוצאה מוגברת בחג הפסח, כי בחג הפסח מזמינים אורחים, כי הרי כתוב כל דחפין יתה ויכול, מזמינים אורחים. אם מזמינים אורחים, באופן אוטומטי כשאתה מזמין אורחים, אז יש הוצאות מוגברות. אתה מזמין אחד או שניים, אתה מזמין כמה עניים או כמה אנשים, זה גורם להוצאות מיותרות, לא מיותרות אלא לצורך החג. אם ככה, לצורך זה אמרו שצריך לסייע למשפחות שמארחות עניים לכאורה. אנחנו רוצים אבל להבין מה מונח כאן בכל העניין הזה של נתינת החיטים לעניים, מה עומק הדברים. בחידה, בספרו שמחת הרגל, שואל החידה שאלה מאוד יפה. בליל הסדר אנחנו פותחים בהזמנה לאורחים. הלך מעניה דאכלו אבטנה בהר הזה מצרים, כל דחפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפצח. רבותיי, אם אדם רוצה לארח אורחים בחג הפסח, הוא לא אומר את זה מתי שהוא נועל את הדלת אחרי שהוא נכנס הביתה. נכנס הביתה, נעל את הדלת, כולם יושבים, כולם סידרו את הכיסאות, הקריות למסובין, הכל מסודר, ואז הוא פותח בהצהרה. כל דחפין ייתה ויכול, מי שרוצה לבוא לאכול מוזמן. אם אתה מאוד רוצה להזמין אורחים, זה אתה צריך לומר בתחילת חודש ניסן, לעמוד כאן בית כנסת הגדול ליד בית התבשיל ולומר כל דחפין ייתה ויכול, מי שרוצה לבוא לאכול מוזמן לבוא לאכול. כשאתה נועל את הדלת מאחורה עם דלתות חמדיה שאין אפשרות לשמוע מהצד השני מה אתה מדבר, זה לא חוכמה לומר כל דחפין, כי אני אפילו לא שומע אם אתה נועל אותו גם עם רב בריח. נו, אז מה אתה נועם עכשיו כל דחפין יתה ויכול? המון פירושים נאמרו על העניין הזה. אני רוצה ברשותכם לעמוד על רעיון נפלא שמופיע בחידו בספרו שמחת הרגל. הוא מביא דברי חז"ל בגמרא במסכת בבא מציע. הסוחר את הפועלים, מקום שנהגו לזון יזון, לספק במתיקה יספק, הכל כמנהג המדינה. אומרת הגמרא, אדם ששכר פועלים צריך לתת להם, תלוי לפי מנהג המדינה. במקום שנוהגים לתת ארוחת צהריים צריך לתת להם ארוחת צהריים. כמו שאנחנו מכירים את הגמרא, הגמרא אומרת שרבי
הגמרא במסכת תענית מספרת על אחד מהאמוראים ששכר פועלים ואמר להם שהוא יביא להם אחר הצהריים אוכל, וכשהוא לא הגיע אז הבן שלו ניגש לעץ התאנה ואמר, תאנה תאנה הוציא פירותייך. הוא התחייב להביא להם אוכל. במקום שלא נוהגים להביא אוכל, רק מתיקה, קפה ועוגה, אז יש קפה ועוגה, אז הפסקת צהריים, אדם יכול ללכת לקבל קפה ועוגה, הכל כמנהג המדינה. מעשה ברבי יוחנן בן מתיה, שאמר לבנו, צא וסחור לנו פועלים. רבי מתיה, רבי יוחנן הבן של רבי מתיה בן חרש, אמר לבן שלו שיזכה ויזכור פועלים. הוא צריך להעביר דברים ממקום למקום, הוא צריך 2-3 פועלים. הלך הבן, ניגש למקום ששם עומדים אנשים מובטלים מחפשים עבודה, ואמר להם, רבותיי, צריך להעביר בלוקים מהצד הזה של הרחוב לצד השני. מוכנים? כן. כמה אתה משלם? 250 שקל ליום. בסדר גמור. יש ארוחת צהריים? כן, יש ארוחת צהריים. יופי. 250 פלוס ארוחת צהריים, זה בסדר גמור. הלך ופסק להם מזונות. וכשבא אצל אביו, הוא חזר בחזרה לאבא שלו, רבי יוחנן, אמר לו, בני, התחייבת להם מזונות, אפילו אם אתה עושה להם כסעודת שלמה בשעתו, לא יצאת ידי חובתך עמהם, שהם בני אברהם, יצחק ויעקב. התחייבת להם אוכל? אתה יודע איזה אוכל התחייבת? ארוחת צהריים. ארוחת צהריים הכוונה סעודת שלמה בשעתו. אתם רוצים לדעת מה יצא אצל שלמה בשעתו? תפתחו ספר מלכים א' פרק ה', בן פורת יוסף, היה שם שברים, היה שם ראשי בקר, ברבורים, בן פורת יוסף, שם היה סעודת שלמה בשעתו. אמר לו רבי יוחנן, לבן שלו, התחייבת אוכל? לך לכתר הרימון, תביא 5 מנות, בן פורת יוסף, התחייבת אוכל? למה? בני אברהם, יצחק ויעקב. אמר לו אבא שלו, אם אתה רוצה עדיין להינצל מארוחת צהריים כסעודת שלמה בשעתו, אם עדיין לא התחילו לעבוד, אם התחילו לעבוד אתה כבר נפלת, צריך לדאוג לארוחת צהריים של שלמה בשעתו. אם עדיין לא התחילו לעבוד, צא ואמור להם, על מנת שאין לי עליכם אלא פת וקטניות בלבד. לך אליהם, אמרתי נכון ארוחת צהריים, אבל אני מבקש דבר אחד, חומוס ופיטה, זה ארוחת צהריים. מביא לכם 5 פיתות עם חומוס, זה מה שנותן לכם, זה ההתחייבות. אומר אחידו, למדנו מכאן שאדם שמזמין אורחים, פירוש הדבר הוא צריך לספק להם כסעודת שלמה בשעתו. זה מה שכתוב כאן. למה? כי הם בני אברהם, יצחק ויעקב, ולבני אברהם, יצחק ויעקב צריך לתת סעודת שלמה בשעתו. אומר אחידו, אתה מזמין אורחים אליך בליל הסדר, האורחים האלה אומנם הם עניים, אתה מזמין אותם כי המצב שלהם קשה, אין להם אפשרות לאכול, אין להם כסף כדי לקנות מצות, אתה מזמין אותם, תדע לך שאנשים האלה הם בני אברהם, יצחק ויעקב, והנשמה שלהם היא מרגלית טובה, הם צאצאים של האבות הקדושים, אל תביט אל עוניים ומרודם, אלא תביט אל הנשמה שאינה נמדדת לא בכסף ולא באושר גשמי. וזה הייתה כוונת רבי יוחנן לחנך את הבן שלו, שלמרות שהם פועלים וכאורה פועלים אתה מתייחס אליהם בזלזול ודרגה נמוכה, אמר לו, תדע לך, כשהזמנת אותם והבטחת להם ארוחת צהריים, הם בני מלכים, הם בני אברהם, יצחק ויעקב. מה כל זה נוגע אלינו? אומר אחידו, נכנס העני הביתה, אתה מזמין אותו לסעוד אצלך את ליל הסדר, הוא כבר מהצהריים מדמיין, בן פורת יוסף, ליל הסדר. אבל כשהוא בא הביתה, מה הוא רואה על השולחן? הוא רואה מצות ומרור, זה מה שמונח על השולחן. יש שם קופסה של מרור, יש שם יין, ויש שם עלים של חסה, בכולה אם הוא מחמיר יש שם חרין לבן. נו, חרין לבן, בן פורת יוסף, זה כואב כמה וכמה פעמים. א', שקונים אותו, ב', שמגרדים אותו, ופעם שלישית שאוכלים אותו. אתה אוכל אותו, 3 דברים, זה נמצא על השולחן? אומר, זה מה שהזמין אותי הבן אדם? לאכול מצות עם חסה?
חשבתי מי יודע מה הולך לבוא. אומרים לו, תשמע, הלחמניה, זה בהתחלה עכשיו נותנים לך הלחמניה, זה אכלו אבותנה בארה דה מצרים, אל תתייחס למה שאנחנו אוכלים בהתחלה, כי בהתחלה אנחנו אוכלים זכר ליציאת מצרים, אבל בעזרת השם, הוא אומר, עוד מעט, כל דחפין ייתה ויכול, עוד מעט יהיה הכנוס הסורחים, והכנוס הסורחים, אתה יודע את הכנוס הסורחים? כמו שאמר רבי יוחנן, הבן של רבי מתיה בן חרש, אמר לבן שלו, אם התחייבת לתת להם אוכל, זה כסעודה שלוימוי בשעתוי. חכה, חכה, מה מחכה לך? בן פורת יוסף, רק קצת סבלנות, יהיה קצת מרור אמנם, אבל אחרי זה בעזרת השם, יבוא סעודת שלמה בשעתו. אלה דברי אחידו בספרו שמחת הרגל. רבותיי, אנחנו רוצים קצת לעמוד על העניין הזה של קמחא דפסחא, להיכנס קצת יותר לעומק הדברים, ולהבין מה נעשה כאן בחג הזה, חג הפסח. הגאון מווילנה בקול אליהו, בפרשת בו, שואל הגאון מווילנה שני פסוקים, אחד אחרי השני, בפרשת קדש. שני פסוקים, אחד אחרי השני. שני הפסוקים הללו אומרים אותו דבר, בלי שינוי. אומרת התורה, פרשת קדש, מי שמניח תפילין אומר את הפרשה הזאת כל יום. שבעת ימים תאכל מצות, וביום השביעי חג להשם. פסוק אחד. פסוק שני, מצות יאכל את שבעת הימים. שני פסוקים, אחד אחרי השני, אותו דבר. מה אתה מחדש פה? בפסוק הראשון אמרת מצות, שבעת ימים תאכל מצות, בפסוק השני אתה אומר, מצות יאכל את שבעת הימים, אותו דבר. אומר הגאון מווילנה, אז למה התורה חוזרת על זה פעמיים? שאלה נוספת, הוא שואל, פעם אחת כתוב תאכל מצות, והפעם השנייה כתוב מצות יאכל. תאכל מצות ומצות יאכל. מה השינוי? אם אתה רוצה לחזור על הפסוק, תחזור על הפעמיים. שבעת ימים תאכל מצות, ועוד פעם שבעת ימים תאכל מצות. מה ההבדל שכאן כתבת תאכל מצות, כאן כתוב שבעת ימים, אחרי זה כתוב מצות יאכל את שבעת הימים. שאלה שלישית ששואל הגאון מווילנה, בפסוק הראשון כתוב מצות חסר, כתוב בפסוק שבעת ימים תאכל מצות מם צד איתף, ובפסוק השני כתוב מצות יאכל את שבעת הימים, כתוב מצות מלא מם צד ותף. אומר הגאון מווילנה, זה המקור למצוות חיטים לעניים לחג הפסח. למה? מה שאתה מצווה לעצמך, שבעת ימים תאכל מצות חסר. אתה מצווה לאכול כזית מצה, מצווה לאכול עוד כזית מצה עם המרור, ומצווה לאכול כזית מצה עם הפקומן. המינימום שלך זה שלוש כזיסים. זה המינימום שאתה צריך לאכול. אז אתה לעצמך צריך לדאוג שיהיה לך שלושה כזיסים של מצה. אבל יש לך ציווי נוסף. מה הציווי הנוסף? מצות יאכל. אתה צריך לדאוג שלעניים יהיה אוכל. מצות יאכל, לא אתה תאכל, אחרים שיוכלו. ושם במצווה של דאגה לאחרים, לא נאמר מצות חסר, שם מצות מלא. שלא תגיד לעני אני נותן שלוש כזיסים. לעני תיתן ארבע קילו, שיהיה לו מספיק שלא לאכול, ואם הוא אוכל שרויה, שיהיה לו גם לגברוקס לשים בתוך המרק, בבשרי ובתוך החלב, בחלבי, שיהיה לו כל מה שהוא צריך לאכול מצות, גם בשביל מצה ברית, כל מה שהוא צריך. למה? כי הדאגה של השני, מצות יאכל. אתה צריך שיהיה לו מצות מלא לכל החג. אומר הגאון מווילנה, זה לא רק דינא דירושלמי. ההלכה הזאת היא מופיעה בתורה, שני פסוקים אחד אחרי השני. אחד לעצמך מצות שלך, מצות חסר. שבעת ימים תאכל מצות, תאכל את המינימום. אבל לאחר, שאתה נותן לאחר קמח חיטים, מעות חיטין, שם תדאג שהמצות יהיה מלא. עד כאן דברי הגאון מווילנה. אם ככה למדנו רבותיי, יסוד נפלא ביותר. שהמצות, הציווי לדאוג למעות חיטין, הוא מדינה דאורייסה. לא כתוב כאן כסף. הדגש הוא על מצות, זה הדגש. צריך לדאוג שלעניים יהיה חיטים. אז זה לא דאגה שלה הוא יהיה בשר, זה לא דאגה שהוא יהיה לו יין. הדאגה היא שיהיה לו מצות, זה הדגש.
אנחנו רוצים להבין מה העומק שמונח פה. שערי ציון בסימן תף כפתת מביא סיבה מדוע צריכים לדאוג דווקא לעניים. הוא אומר, אין זה מן הראוי שאתה יושב בביתך מתוך חירות. אתה יושב בביתך כמו אדם שנוהג את עצמו בחירות. זה לא כבוד לקדוש ברוך הוא שעניים יהיו רעבים וצמאים. על כן נותנים לו קמח לכל ימי הפסח, שיוכל גם הוא לספר יציאת מצרים בשמחה. תירוץ נוסף, הוא אומר, היות וחמץ איננו בנמצא בחג הפסח, ואת המצות עושים במידה, עושים את זה לא בכמויות אדירות, לכן הוא אומר, צריך לדאוג שלעניים לא יחסר מצות, כי יכול לבוא חג פסח ואין לו מה לאכול, הוא לא יכול לאכול חמץ, הוא נשאר בלי אוכל. לכן הדאגה כל כך גדולה, שיהיה לעניים לאכול מצות. בספר ישמח מוישה, הוא מביא רעיון נפלא ביותר, מדוע צריך דווקא חיטים לפסח, מה הדגש הוא על חיטים. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת ראש השנה. אומרת הגמרא בראש השנה תזיין, בארבעה פרקים העולם נידון. העולם נידון בארבעה זמנים בשנה. בפסח על התבועה. בחג הפסח נידונים על התבועה. אומר הספר ישמח מוישה, הקדוש ברוך הוא נוהג עם בני אדם במידה כנגד מידה. כשבן אדם פושט את ידו ונותן תבועה ונותן לעניים חיטים כמה שהוא צריך, אז במידה כנגד מידה הקדוש ברוך אומר, אם אתה נותן אז גם אני אספק לך תבועה כמה שאתה צריך. ולכן דווקא הדגש שהיה בפסח, שאומר הרמו, שנותנים חיטים, למה חיטים? היות ובחג הפסח נידונים על התבועה, היות ועדינו על התבועה, לכן הסתבינו להביא דווקא חיטים. דברי הישמח מוישה, רעיון נפלא ביותר. רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, ואותו דבר תמצאו גם בבן איש חי, הם כותבים, ידוע לכולם, שספר משלי שכתב אותו שלמה המלך, עמלו רבותינו הראשונים והאחרונים לקשר את העניין הזה של ספר משלי אל פסוקים בתורה. פירוש הדבר שהפסוקים בתורה יש להם רמזים, הם מקורות לפסוקים בספר משלי. רק צריך לדעת לחבר את זה, איך מחברים את הפסוקים בספר משלי, איך מחברים אותם אל התורה. אחד הפסוקים בספר משלי אומר שלמה המלך, צדקה תציל ממוות. איפה זה נרמז בתורה שצדקה תציל ממוות? אומר הבן איש חי, במילה שנאמר בתורה, הזכרנו קודם את דברי הגאון מווילנה, שבעת ימים תאכל מצות, מצות יאכל את שבעת הימים, מצות ראשי תיבות, צדקה תציל ממוות. אומר הבן איש חי, משני הצדדים של מצות יש לך מם וטף, ובאמצע יש לך צדיק, זה צדקה. אדם שנותן צדקה, אומר הבן איש חי, מציל את עצמו ממת שנמצא משני הצדדים של המצה. מצות, מם צדי טף, משני הצדדים מם וטף, באמצע צדיק, הצדקה מרחיקה את המוות. דברי הבן איש חי והמוהר"ן מברסלב, אמנם הוא כותב שהכוונה צדקה תציל ממוות, היא הכוונה היא לחמץ, שחמץ שנמצא בביתו של האדם, זה סיטרא דמותא, אז לכן אדם שנותן חיטים לעניים מציל את עצמו מלהיכשל בעניין של חמץ. כך כותב הליקוטי מוהר"ן. למדנו מכאן בקצרה את חובת נתינת החיטים לעניים לקראת חג הפסח. בספר מעיל צדקה לרבי אליהו כהן מאזמיר, שבט מוסר, בעל שבט מוסר בחלק א' עוד שנ"ו, הוא כותב, מה פתאום חג הפסח אנחנו נותנים חיטים לעניים? ונראה לעניות דעתי, לפי שיצאנו מעבדות לחירות ומעניות לרכוש גדול, לכן אנחנו צריכים לרחם על העניים ולקרוא להם אל שולחננו כמו שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו. ולכן אחרי שהזכיר העניות שהיה לאבותינו במצרים הלך מעניה, תכף ומיד אומרים כל דחפין יתה ויכול. אנחנו מספרים שפעם לא היה לנו כסף והקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ועכשיו יש לנו כסף. איפה זה בא לידי ביטוי?
הלך מען יד אכלו אבותנה שם, לא היה לנו כסף. אבל עכשיו, ברוך השם, יש לנו, אכן אנחנו מזמינים, כל דכפין יתה ויכול. עד כאן ספר מעיל צדקה. טעם נוסף, הוא מביא בשם המהרי, המוהרם פיזנטי, נוהגים בני עמנו לצרף שניים או שלושה בתים, בבית אחד, או מבקשים עניים להצטרף עמהם בליל הפסח, זכר לקורבן פסח. ידוע לכולם שבקורבן פסח, ברגע שלא היה לך מספיק מנועים על עשה, מה היו עושים? היו מזמינים את השכנים, ואכל הוא שכנו הקרוב אל ביתו, אותו דבר גם אנחנו מזמינים עניים להתארח אצלנו, כדי לסמל את העניין של קורבן פסח. עד כאן דברי המהרים פיזנטי. אם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, יש לנו כאן יסוד נפלא לעניין לתת מאות חיטים לעניים. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לעוד נושא שקשור לשבת הקרובה, ובסיום השיעור נחבר את הכל ליחידה אחת. השבת הזאת נפסק בשולחן ערוך סימן תף למד. תף למד, הלכות פסח, בסימן תף למד מסמל את מושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה וארבע מאות שנה. סימן תף למד, סימן 430. כותב מרן הבית יוסף, אותו דבר תמצאו בטור, שבת שלפני הפסח קוראים אותו שבת הגדול. שבת שלפני הפסח קוראים אותו שבת הגדול, זה השם של השבת הזו. למדנו מכאן הלכה, הלכה בשולחון אורך, שלא נותנים שמות לימים בלי שולחון אורך. כדי לקרוא לזה שבת הגדול צריך שולחן ארוך. אין מישהו החליט לקרוא ליום הזה איזה שם מסוים. לקרוא שם של יום צריך שולחן ארוך. השבת הזאת נקראת שבת הגדול. למה? מפני הנס הגדול שנעשה בו. איזה נס גדול נעשה בו? כותב מרן הטור, פסח מצרים מקחו בעשור. פתח מצרים לקחו את השה בעשירי לחודש. דכתיב, פסוק בפרשת בו, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שה לבית אבות, שה לבית. ופסח שיצאו ישראל ממצרים היה ביום ה', כדאית בסדר עולם. פירוש הדבר, יציאת מצרים הייתה ביום חמישי. זה היה תתווה בחודש ניסן. אם הם יצאו בתתווה, פירוש הדבר, שיוד בניסן היה שבת. ביוד בחודש היה שבת, ולקחו להם כל אחד שה לפסחו, וקשר אותו בקרעי מיטתו, ושאלו המצרים, למה זה לכם? והשיבו לשוחטו לשם הפסח, במצוות השם עלינו. והיו שיניהם של המצרים כהות, על ששוחטים את אלוהיהם, ולא היו רשאים לומר דבר. ועל שם אותו נס, קוראים אותו שבת הגדול. רבותיי, שבת קודש, יצאו היהודים לראשונה מבתיהם עם כסף מזומן, לקנות כבשים לקורבן פסח. כסף מזומן בשבת? התשובה היא כן. עדיין לא נצטבו על השבת. למה לא נצטבו על השבת? כי השבת נצטבו עליה לראשונה במרה. זה המקום שנצטבו על קורבן פסח. זה סליחה על שבת. שבת, עם ישראל שמר מעצמו, כמו שחזל מביאים, שמשה רבינו בחר להם את יום השבת. כמו שנאמר, אנחנו אומרים בשבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, מה זה מתנת חלקו? אומרים חזל, שבשעה שמשה רבינו היה במצרים, אמר משה רבינו לפרו, איך אתה מעביד אותם? שבעה ימים בשבוע, הם ימותו. תן להם יום אחד חופש. אמר לבקשה, תבחר יום. הוא בחר להם משה את יום השבת. וביום השבת היו עוסקים בתורה, כך כתוב בחז"ל. היו עוסקים מגילות מגילות, היו עוסקים בתורה. שבת הם לא יצאו לקניות. פתאום פה שבת קודש, י' בניסן, יוצאים היהודים מבתיהם וקונים כבשים. הדבר היה מאוד משונה למצרים. הפעם היהודים לא באו לקניות בשבת. שואלים המצרים, מה זה? מה פתאום אתם יוצאים לקניות בשבת? כבשים? כולם קונים כבשים? אמרו להם במצוות השם עלינו, הקדוש ברוך הוא ציווה ויקחו להם איש שה לבית אבות שה לבית. למה? כי בעזרת השם ביום רביעי בין הארבעים אנחנו שוחטים את הכבשים האלה. וצריך שיהיה ארבעה ימים קודם לבדוק אם הכבשים אין בהם מומים. ארבעה ימי ביקור.
לכן אנחנו יוצאים היום, קונים, והקנייה הזאת למה נועדה? ביום רביעי נשחוט אותם. והיו שיניהם של המצרים כהות, הם לא יכלו לעמוד בזה, שהם שומעים שביום רביעי ישחטו את האלוהים שלהם, אבל הם לא יכלו לעשות דבר, כיוון שפחדו מעם ישראל, אחרי מכת הרבה, אחרי מכת חושך, הם פחדו, והיות והם פחדו, הם לא עשו כלום. על הנס הגדול שהיה באותו יום, קוראים לשבת הזאת שבת הגדול. דברי הטור בסימן תפלמת. בא בית יוסף ושואל עליו שאלה, איך אתה אומר שבגלל זה נקרא שבת הגדול? אז צריך לקרוא לארבעת הימים ימים גדולים, זה לא רק שבת, זה שבת ראשון, שני, שלישי, עד רביעי בין הארבעים. אז למה אתה קורא את זה שבת הגדול? תקרא לזה הימים הגדולים, הימים שבין י' בניסן עד י' ד' ניסן בין הארבעים, ימים גדולים. לכן מביא הבית יוסף תירוץ אחר, גם הוא מבוסס על דברי מדרש, ואומר הבית יוסף שבשעה שעם ישראל קנה את הכבשים שלהם כדי לשחוט אותם, שאלו אותם היהודים, שאלו אותם המצרים, מה זה? אמרו להם, זבח פסח הוא להשם, שיהרוג הקדוש ברוך הוא ביום רביעי בלילה, בחצות שבין רביעי לחמישי, יהרוג הקדוש ברוך הוא את בכורי מצרים. פירוש הדבר, אני אסביר את דברי הבית יוסף על פי מה שכתוב במהר"ל. המצרים עבדו לכבשים, עבדו לטלה, עבדו לשה. מה פתאום זה היה עבודה זרה של מצרים? כי עבודה זרה של מצרים, הם עבדו למושג שנקרא בכור. הבכורה, זה היה עבודה זרה שלהם. והיות והבכורה הייתה עבודה זרה שלהם, הם עבדו למזל שנקרא מזל טלה, כי מזל טלה הוא הראשון בגלגל המזלות, הוא הראשון בגלגל. המייצג של הטלה, כאן בעולם הזה, זה הכבשים. אז הם עבדו את הטלה, הם עבדו את הכבש, כי הוא מייצג את הבכורה שבגלגל המזלות. העבודה שלהם הייתה בעיקר לענייני בכורה, זה היה עבודה. אם ככה שמעו היהודים, שמעו המצרים, שהיהודים קונים את הכבשים כדי לשחוט אותם, למה? כי אנחנו הולכים עכשיו לשחוט את הבכורה לקראת מכת בכורות שאמורה להיות מתי? בלילה שבין רביעי לחמישי. אז מה ההקדמה? ההקדמה לזה ששוחטים את השה שמייצג את המזל של טלה. שמעו את זה הבכורים ועשו הפגנה מול הבית של פרעה. הם דרשו לשחרר את היהודים מיד ממצרים. למה? לא תשחרר אותם, מי ימות? הבכורים ימותו. ולכן הם באו ועשו הפגנה שהם דורשים לשחרר מיד את עם ישראל ממצרים לפני שתבוא מכת בכורות. פרעה לא רצה לשחרר והתפתחה תגרה בתוך מצרים. זהו שנאמר, אנחנו אומרים את זה בהלל הגדול, למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו. הבחורים של מצרים עיקו את המצרים ובזה התפתחה תגרה. אם ככה אומר הבית יוסף, לכן זה נקרא בשם שבת הגדול. למה שבת הגדול? כי העיקר הנס היה בשבת, שאז היה עיקר קיון השיניים של המצרים. אבל לאחר שעבר היום הראשון, הסתיימה הפגנה ואחד הרג את השני, ולא יצא מזה שום דבר, כיוון דדש דש, אומר הבית יוסף. לכן השבת היא עיקר הנס, ולכן זה נקרא בשם שבת הגדול. הדרישה מביא פירוש נוסף. דש דש, כיוון שזה עבר, זה כבר עבר. אם ככה נוכל ללכת לפירוש נוסף שאומר הדרישה. צריך לדעת שהציווי לקחת את השה היה דווקא בשבת. למה הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת את הקורבן הזה דווקא בשבת? מה הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא בזה? כמובן שאין לנו עסק בנסתרות. אבל בדבר אחד אנחנו כן יכולים לומר. יום השבת יש לו סגולה מיוחדת להתנתק מעבודה זרה. למה יום השבת יש לו סגולה מיוחדת? משום שכולנו מכירים את הגמרא במסכת שבת. כל השומר שבת כהלכתו, אומרת הגמרא. אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו. שנאמר כל שומר שבת מחללו, אל תקרי מחללו, אומרים חז"ל, אלא מחולו. פירוש הדבר, שהשבת יש לה כוח לעקור את העבודה זרה. היות ונאמר להם, משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח,
להתנתק מעבודה זרה, אין יום גדול ומתאים יותר מאשר היום הזה, יום שבת קודש. אומר על זה הדרישה, ובאותו יום שעם ישראל לקח את הצון וקשר אותו לקרי המיטה, התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כמו שנאמר בספר יחזקאל, והתגדלתי והתקדשתי לעיני העמים, ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני השם. אם ככה נתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם באותה שבת, ולכן קוראים לזה בשם שבת הגדול. תירוץ נוסף, אומר על זה, אומר הדרישה, כמו שאנחנו נאמר בהפטרה, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, לכן הוא נקרא בשם שבת הגדול. תירוץ נוסף, אומר השפת אמת, השבת הזאת הייתה השבת האחרונה לפני יציאת מצרים. השבת הבאה לנו לטובה, הכוונה, עם ישראל יצא ביום חמישי, יומיים אחרי זה כבר הייתה שבת של בדרך החוצה לכיוון המדבר. בשבת של האחריה כבר לא אמרו בקידוש זכר למעשה בראשית, אלא כבר הוסיפו בקידוש זכר ליציאת מצרים. אז השבת הזאת גדלה בתוספת של קדושה. מה התוספת של קדושה? זכר ליציאת מצרים. לכן נקראת השבת הזאת בשם שבת הגדול. עד כאן דברי השפת אמת. בבח הוא שואל שאלה, תימה, ולמה ייחסו כל זה לשבת? שבת הגדול. אל תגיד את התאריך שבת, תגיד את התאריך י' בניסן. הרי שבת הגדול לא תמיד יוצאת בי' בניסן. השנה, שנת תשע"ו, השבת הגדול בח' בניסן. ישנם פעמים ששבת הגדול זה בי"ד בניסן. אם הפסח מוצאי שבת, אז י"ד בניסן זה שבת הגדול. אז למה אתה קורא לזה שבת הגדול? תקרא לזה י' בניסן, זה לא קשור לשבת. אליבא דה תירוץ שהבאנו קודם בשם הדרישה, שעשו את זה בשבת דווקא כדי שיהיה להם סייעתא לעקור את העבודה זרה, מובן שבת הגדול. אבל למה אתה קורא לזה שבת הגדול? תקרא לזה י' בניסן הגדול. אומר הבח, אם היו מציינים י' בניסן, אנשים היו מייחסים את הכבוד ליום הזה, בגלל שביום הזה עם ישראל עבר את הירדן. עם ישראל עבר את הירדן בי' בניסן. לכן לא רצו לייחס את זה למה שקרה בי' בניסן, שעברו את הירדן, השאירו את זה ביום הזה, שהיום הזה התייחד במה? התייחד ביום יציאת עם ישראל, קניית עשה וקשירתו לקרי המיטה. עד כאן מה שליקטנו בקצרה, בעניין מעות חיטים ובעניין שבת הגדול. עכשיו צריכים ללוש את זה ולהוציא מזה בעזרת השם מצה לליל הסדר. בוא תשמעו הרעיון מה מונח כאן. עם ישראל במצרים היה עובד עבודה זרה. וחז"ל אומרים שבציווי לעבוד, באיסור של עבודה זרה, שעם ישראל עבד עבודה זרה, היו צריכים לעקור מתוכם עבודה זרה. איך עוקרים עבודה זרה? אומרים חז"ל בשמות רבה פרשת ט"ז, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו לשחוט את הפסח, אמר לו משה, ריבון העולם, הדבר הזה איך אני יכול לעשות? איך אני יכול לעשות דבר כזה שעם ישראל ישחטו את הפסח? אי אתה יודע, אומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, שהצון אלוהיהם של מצרים? אתה לא יודע שהצון זה אלוהים של מצרים? שנאמר, אין נסבח את תועבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, אין ישראל יוצא מכאן עד שישחטו את האלוהים של מצרים. עם ישראל לא יצא מכאן עד שלא ישחטו אלוהי מצרים לעיניהם, שהודיע להם שאין אלוהיהם כלום. פירוש הדבר, אמר הקדוש ברוך הוא, ישנה התניה. מה התניה? עם ישראל לא יוצא ממצרים עד שלא שוחטים את האלוהים של מצרים. זו התניה לקראת יציאת מצרים. רבותיי, אם זו ההתניה לקראת יציאת מצרים, שצריך לשחוט את האלוהים של מצרים, מה העניין היה לקחת את הצון ולקשור אותו לקרי המיטה? מה פתאום צריכים לקחת את הצון ולקשור את הצון לקרי המיטה? צריכים לבדוק אותו שאין לו מומים, אפשר לבדוק אותו אם אין לו מומים ולשים אותו בחצר.
מה הייתה הסיבה שעם ישראל נצטווה להביא את הצאן הביתה ולשים אותו בבית? התשובה היא, צריכים להכניס אותו הביתה כי חלק מההוויה לפני השחיטה. צריכים לבזות את העבודה זרה, צריכים לבטל את העבודה זרה. איך מבטלים את העבודה זרה? העבודה זרה מתבטלת על ידי ביזוי, שמבזים אותו. אז נכון שעיקר הביזוי היה בשחיטה של העבודה זרה. עיקר הביזוי היה בשעה ששמו את הקרעיים שלו והקרביים שלו, עשו אותו באש, והריח של שריפת הקורבן היה בכל מצרים, והמצרים הריחו ששורפים את האלוהים שלהם. זה היה ביזוי. וחסל אומרים שלקחו, זרקו את העצמות של הקורבן מחוץ לבית, היה איסור לשבור עצם. אבל בסוף הערב שגמרו לאכול את קורבן פסח, שמו את העצמות של הכבשים, שמו אותם ברחוב. באו הכלבים של מצרים, אומרים חז"ל, ושברו את העצמות וביזו את האלוהים שלהם. ראו המצרים כיצד הכלבים שלהם אוכלים את העבודה זרה. היה בזה ביזוי עצום. אם ככה יוצא שהשחיטה זה עיקר הביזוי. אבל קודם לכן ארבעה ימים ניתן הכבשים לעם ישראל במצרים כחלק מהכפירה בעבודה זרה. שאומרים לנו חז"ל שכל הכופר בעבודה זרה כאילו מודה בכל התורה כולה. וכל מי שמודה בעבודה זרה כופר בכל התורה כולה. אם ככה המטרה שאתה מביא את הכבשים הביתה ומחזיק אותם בבית, זה נועד לבזות את העבודה זרה, לקשור אותו לקרי המיטה, מתוך ידיעה שעוד ארבעה ימים הולכים לשחוט את זה. על ידי זה נעקר מעם ישראל היסוד של עבודה זרה. אם אלה הדברים, היינו רוצים לעמוד על נקודה נפלאה. כן, תנסה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. מה יש לך בעיה עם הריח? מתרגלים לזה. מתרגלים לזה. כן, מתרגלים. זה הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עבודה זרה בתוך הבית, זה חלק מהביזוי של העבודה זרה. שאתה נגעל ממנה, זה חלק מהביזוי של העבודה זרה. כמה שהיה, כל אחד נמנו על עשה, כפי המשפחות, כמה שנמנו על עשה. אבל לא ראיתי מישהו ששואל מה עם הריח, זו שאלה ייחודית שלך. טוב, רבותיי, בואו נתקדם בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להתחיל לסגור פינות. רש"י הקדוש, בפרשת בו שקראנו בשבוע שעבר, פרשת החודש, כותב רש"י על הפסוק, והיה לכם למשמרת. היה רבי מתיה בן חרש אומר, ואעבור עלייך וארך והנה איתך את דודים. הגיעה השבועה שנשבעתי לאברהם שאגל את בניו, ולא היה בידם מצוות להתעסק בהם, כדי שיגאלו, שנאמר ואת ערום ואריה, ונתן להם שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שמלו באותו הלילה. שנאמר מתבוססת בדמייך שתי פעמים, בשתי דמים. ולפי שהיו שטופים בעבודה זרה, אמר להם משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן של מצווה. עד כאן דברי רש"י. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. לעם ישראל לא היה מצוות כדי להיגאל בהם? לעם ישראל לא היה מצוות? שלושה מדרשים. אחד בויקרא רבו למד ב', אחד בשיר השירים, אומרים חז"ל, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים. בזכות מה? שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. במקום אחר במקום זה כתוב, וכולם היו גדורים בעריות. אז מה אתה אומר לא היה להם זכויות להיגאל? הנה, בזכות ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים. אז מה אתה אומר שלא היה להם זכויות להיגאל? התשובה לכך היא פשוטה מאוד. מה? למדו תורה בשבת. אבל... כן. אבל לא בזכות זה נגלו.
חז"ל מונים ארבע דברים אחרים. צעקו זה גם כן, הקדוש ברוך הוא שמע את הצעקה שלהם, אבל היו צריכים זכויות להיגאל, אלה הזכויות לגאולה. רבותיי, השאלה הזאת שואל החידה, רבי דוד אזולאי, ואומר החידה תשובה, והתשובה שלו, שכל מה שמנינו עכשיו זה בשב ואל תעשה, שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, ולא בהם דלתורין. זה הם לא, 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 ולא. הם לא עשו כלום. הם רק לא עשו. הקדוש ברוך הוא חיפש מצווה של כן לעשות. אז מצוות לעשות? איזה מצוות? חיפש מצוות נתן להם שניים. דם פסח ודם מילה. שואל החידה, למה דם פסח ודם מילה? אתה מחפש מצוות? תן להם מצוות צדקה. והמצווה השנייה, שילוח הקם. למה אתה מחפש מצוות עם אקשן? למה דם הכל? דם פסח ודם מילה. אתה מחפש מצוות שהם יקומו ויעשו. תגיד להם בבקשה שכל אחד יעביר זקנים את הכביש. ואחד שייתן צדקה. חסרות מצוות? למה הוא בחר דם פסח ודם מילה? בספר קורבן אשר, הוא אומר תשובה מאוד יפה. כתוב בגמרא במסכת קידושין, בדף למתת, אומרת הגמרא, שכר מצווה בהי על מלכה. אין שכר של מצווה בעולם הזה. אין בכל חלה לאלמה. אין כדי לשלם אומן ישמרה בו אחד. כל העולם הזה אין בו לשלם אומן ישמרה בו אחד. אין שכר מצווה בעולם הזה. והיות ואין שכר מצווה בהי אלמה, אומר הספר תבוע שור, לכן גם לא מאנישים על ביטול מצוות עשה בעולם הזה. אם לא נותנים שכר, אז גם לא מאנישים. רק מתי מאנישים? אומרת הגמרא במסכת מנחות, בשעת ריתחה, בשעה שיש רתיחה בעולם, בעידנא דריתחה, אז הקדוש ברוך הוא פוגע באנשים שלא לובשים ציצית. כך אומרת שם הגמרא במסכת מנחות. אבל ישנם שתי מצוות שנותנים שכר בעולם הזה ומקבלים עונש בעולם הזה. איזה הם? פסח ומילה. אלה שתי המצוות העשה היחידות שביטולם בעונש קרת. מצוות עשה שביטולו בעונש קרת. אז על המצווה הזאת נותנים שכר גם בעולם הזה. לא היה בידם מצוות, אומר הספר קורבן אשר, גם אם היה נותן להם מצווה של שילוח הקן, גם אם היה נותן להם מצוות צדקה, אין שכר הזה בעולם הזה. שתי מצוות שיש להם שכר בעולם הזה, הוא אומר, זה רק קורבן פסח ומילה. למה? כשהביטול שלהם הוא בקרת, לכן השכר הוא גם בעולם הזה. עד כאן ביור הספר קורבן אשר. בא החידו ואומר תירוץ, שכבר אמרנו אותו לפני כמה שנים, רק נחזור עליו לפני שניכנס לעומק. אומר החידו, מה? יש פירותיהם בעולם הזה, פירות. כן, פירות כן, אבל לא שכר. פירות ולא שכר. והקרן קיימת לעולם הבא. המזומן, הפירות היא הכוונה בעולם הזה. אומר החידו, עם ישראל במצרים היה בממתת שערי תומה. כדי להוציא אותה מממתת שערי תומה, צריכים לעשות פעולות שבבת אחת הם יעקרו את עצמם מממתת שערי תומה וידבקו בקדושה. איך עושים את זה? אומר החידו, נתן להם שתי מצוות של סכנת נפשות, של מסירות נפש, שאם אדם מקיים אותם, יוצא בבת אחת מהתומעה לקדושה. איך? דם פסח ודם מילה. בשעה שעם ישראל קנה את הכבשים והודיעו למצרים, תדעו לכם, בעוד ארבעה ימים אנחנו שוחטים את האלוהים שלכם, זה הביא למצרים רצון להרוג את עם ישראל. איך אמר משה רבינו? ריבונו של עולם, אין נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, עד שלא ישחטו את האלוהים שלהם, הם לא יוצאים ממצרים. המעשה הזה היה מעשה של מסירות נפש. הייתה כאן פעולה נוספת של ברית מילה. ברית מילה, אומרים חז"ל בגמרא במסכת גיטין, כי עליך הורגנו כל היום, זה ברית מילה. אבל היה כאן פעולה נוספת של ברית מילה. לא רק ברית מילה מהבחינה של כי עליך הורגנו כל היום, זה כל ברית מילה. כל ברית מילה זה כי עליך הורגנו כל היום. אבל אומר החידה, כאן זה ברית מילה כפולה פעמיים. למה? כיוון שעד היום השלישי למילה, אנשים מבוגרים לא יכולים לקום מהמיטה. זה לא כמו היום, יש כדורי הרגעה, נותנים כל מיני
אפשרות לתרופות. אנשים אחרי שלישי למילה, כך כותבת התורה, לא אנחנו כותבים את זה. אומרת התורה בפרשת וישלח, שכאשר שמעון ולוי הלכו ביום השלישי למילה, על פי הרמה מפנו, הרגו 24 אלף איש מתושבי שכם. 24 אלף איש, שתי בחורים אחרי בר מצווה. בלי שום חשבונות, איפה הם? כל הגברים יקומו מהמיטה. הם שכבו על המיטות חסרי אונים, באו שמעון ולוי, שתי נערים שחטו את כל תושבי העיר. תארו לעצמכם, מה זה ברית מילה אחרי שלושה ימים. אנחנו רגילים, תינוקות, נותנים להם לשתות יין שלושה ימים, הם ברוך השם יושנים שלושה ימים רצוף. ביום השישי הם מתעוררים מהיין שדופים להם. אבל אנשים מבוגרים, מה ישנו כל היום בקבוקי יין? הכאבים הם נוראים. אומר אחידו, עם ישראל מל את עצמו, ביום ראשון, שני, שלישי, שכבו על המיטות בחוסר אונים. אומרים חז"ל, משה מל, אהרון פורע ויהושע מוצץ. עוברים אחד אחד, מוישה רבינו אחד, שתיים, עשרות מאות אלפים, אחד אחרי השני. רבותיי, עם ישראל עובר ברית מילה, שוכב על המיטה בחוסר אונים, מחכה להחלמה, מתי? ביום רביעי. ביום השלישי אחרי הברית חוזרים לעצמם. תארו לעצמכם, אומר אחידה, תארו לעצמכם שעם ישראל שוכב על המיטה ביום שני או ביום שלישי, מגיע מצרי עם מבוטה. אומר, מי קנה פה כבש? מי זה קנה כבש? נו, נכנס לחדר שינה, מוצא ליד הקרי המיטה ארבע כבשים עם ריח. ארבע כבשים קשורים למיטה. נו, הוא בא אליך לתת מכות, אתה יכול לעשות משהו? אתה שוכב אפיסת כוחות, אפיסת כוחות. אומר אחידו, זה היה מצב שעם ישראל היה מוכן למסור נפש לכבודו של הקדוש ברוך הוא. מסירות הנפש הזאת הפכה אותם בבת אחת ממתת שערי תומה אל הקדושה. לכן נתנו להם שתי מצוות אלה, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. עם ישראל עבר תהליך של כביכול מוות וחזרה לחיים. זה התהליך של שתי המצוות האלה. רבותיי, מה? בשעה שמצאו קורבן פסח, אז הריח שלו שיגע את כל המצרים. היום אתה חזק עם הריח, אני רואה. טוב. רבותיי. כן. שמעתם מה אומר התלמיד חכם? הוא מביא דברי מדרש בשמות רבה, פרשה י"ט. אומרים חז"ל שחלק מעם ישראל לא רצה למול. חלק מהם. חלק מהם לא רצה למול. קנו כבשים ובאו לשחוט אותם, אבל הם לא רוצים למול. אנחנו לא שוחטים קורבן פסח על מי שלא מעל את עצמו. לא שוחטים קורבן פסח. אבל אם יש גם מהולים וגם הרעילים, אומרת הגמרא, שוחטים קורבן פסח. נמנים גם על הרעילים וגם על מהולים. אבל חלק מעם ישראל לא רצה למול. שחטו קורבן פסח, אמר הקדוש ברוך הוא, לא ימולו, לא יצאו ממצרים. כי כל הרעיל לא יאכל בו. אז מה עשו? הביא, אומרים חז"ל, אני אקרא, אמר הקדוש ברוך הוא, נקרא את הדברים בפנים, שיעשו הפסח. וכיוון שעשה משה את הפסח, גזר לדלת רוחות העולם, ונושבת בגן עדן מן הרוחות שבגן עדן, הלכו ונדבקו באותו הפסח, שנאמר, אורי צפון ובואי תימן, וירחו הולך מהלך 40 יום, נתכנסו כל ישראל אצל משה, אמרו לו, בבקשה ממך, האכילנו מפסחך, מפני שהיו עייפים מן הריח. היה אומר הקדוש ברוך הוא, אם אין אתם נימולים, אין אתם אוכלים. מיד נתנו עצמם ומלו, ונתערבו דם פסח ודם מילה. והקדוש ברוך הוא עובר ונוטל כל אחד ואחד ונושקו ומברכו, שנאמר, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך. ונאמר, מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי, בדמייך חיי, חיי בדם הפסח, חיי בדם המילה. רבותי, אתם יכולים להסביר לי, בשביל מה צריך לעשות שינוי טבע? להביא רוחות מגן עדן, שיכנסו בתוך קורבן פסח, כדי להביא את כל אלה שלא רוצים למול, שימולו את עצמם. רבותי, אתם יודעים מה היה במכת חושך? כל אלה שלא רצו לצאת ממצרים, מה קרה להם? מתו.
כמה מתו? 4.5. כמה שאתם רוצים. כל מה שתגידו יש לזה מקור בחזר. רבותיי, מתו מכת חושך כל אלה שלא רצו לצאת. מי שלא רוצה למול, יש לו אופציה. מה האופציה? שערו במצרים. למה הקדוש ברוך הוא לעשות שינוי טבע? להעביר רוחות מגן עדן שיכנסו בתוך קורבן פסח, שאנשים יריחו כדי שיוכלו קורבן פסח. שלא יוכלו, שישארו במצרים. מי שלא רוצה למול, שלא יצא. למדנו מכאן שהקדוש ברוך הוא היה צריך לעקור את הטבע ולהעביר רוחות מגן עדן כדי שיוכלו קורבן פסח. רבותיי, עוד שאלה אחת לפני שנסגור את כל הקצוות. ליל הסדר, שבוע הבא בזמן הזה אנחנו כבר באמצע אכילת מצה בעזרת השם, סייעתא דשמיא. כולנו מקווים שכבר, מה? בעזרת השם, שבת, מה? בעזרת השם, נו, מה? דיברתי כבר על שבת. בזמן הזה אנחנו שוכבים על הרצפה, מחפשים את החמץ. דבר, שבוע הבא הכוונה בליל שבת קודש. נאמר בעזרת השם בליל הסדר, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. ברוך שומר הבטחתו לישראל. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, מה שמבטיח מקיים. רבותיי, זה שבח לקדוש ברוך הוא. שבח לקדוש ברוך הוא שמה שהוא מבטיח הוא מקיים. זה שבח לבני אדם. שמע, אומר מילה שלא מילה. נכון? אומרים למישהו, שמע, מילה שלא מילה. זה שבח בקושי לבני אדם. כי בדרך כלל מילה של בן אדם צריכה להיות מילה. בדרך כלל. יכול להיות שקצת משנה, אבל בואו מקוני, פחות או יותר. אומר שהוא בא ב-8, הוא בא ב-11, אבל פחות או יותר. מילה שלא מילה. הוא הגיע היום. זה לא על הדקה. אבל הגיע היום. הוא אמר שהוא יחזיר את החוב בעוד חודש, מחזיר את זה בעוד שנתיים, אבל הוא עומד במילה. הוא מחזיר את זה. רבותיי, שבח לצור העולמים. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. מי אם לא מלך מלכי המלכים, שהוא אמת וחותמו אמת, אומר שאני אגל את בניך, אני אגל אותם. אתה משבח אותו, ברוך המקום, ברוך שומר הבטחתו לישראל. מה מונח פה בשבח הזה? אז בוא נקרא. מה אומר בעל הגדה? ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי ואחריכן יצאו ברכוש גדול. רבותיי, הקדוש ברוך הוא קיים את ההבטחה במלואה. הכניס אותנו למצרים והוציא אותנו ברכוש גדול, בדיוק כמו שהבטיח. למה שהוא ינהג אחרת אם הוא הבטיח את זה לאברהם אבינו? מה, מה? נו. 400 שנה. כן. בסדר, חז"ל אומרים שהוא חישב את הקץ. הוא חישב מלידת יצחק אבינו, אז זה בסדר גמור. אז מה ברוך שומר הבטחתו לישראל? קיים את הבטחה? בטח שקיים את הבטחה, למה לא? רבותיי, בואו נלמד את היסוד באופן נפלא, מופיע בספר זמן חירותנו, בעוד כמה ספרים, אומרים את היסוד הבא. מה היה קורה אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו ממצרים? אברהם אבינו יכל לבוא בטענות אל הקדוש ברוך הוא? הבטחת לי שהילדים שלי יצאו ממצרים, הם לא יוצאים? כן. כן? יפה. אני אומר לכם, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה הוציא אותנו ממצרים, אברהם היה אומר לו, ריבונו של עולם, אין לי שום טענות אליך. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אבל יש לזה תנאי. מה התנאי? כמו שנכנסו זרעך, כך הם צריכים לצאת זרעך. אם הם לא יוצאים זרעך, אני לא מוציא אותם ולא חייב להם שום דבר. עם ישראל יצא ממצרים, היה אמור לצאת כמו שנכנסו ממצרים, צריך להיות זרעך. והיות ועם ישראל במצרים היו כולם עובדי עבודה זרה, היות ועם ישראל יצא ממצרים, אף אחד
לומל את עצמו במצרים, חוץ משבט לוי, הקדוש ברוך הוא התחייב להכניס את זרחה ולהוציא את זרחה. השבט היחיד שנחשב זרעו של אברהם אבינו, שבט אחד, שבט לוי. אומר הרמב״ם, הלכות עבודה זרה. כותב הרמב״ם, פרק א' הלכה האחרונה. הרמב״ם מדבר על אברהם אבינו, איך הוא גילה את הקדוש ברוך הוא, פרסם אותו. אני מקריא, ויעקב אבינו לימד את בניו כולם, ודבדיל את לוי ומינהו ראש, והושיבו בישיבה ללמד ערך השם ולשמור מצוות אברהם. וציווה את בניו שלא יפסיקו מבני לוי ממונה אחר ממונה, כדי שלא יתקח התלמוד. והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב, עד שנעשו בעולם אומה שיודעת את השם, עד שערכו הימים לישראל במצרים, וחזרו ללמוד מעשיהם ולעבודת כוכבים כמותם, חוץ משבט לוי שעמד במצוות אבות, ומעולם לא עבד שבט לוי עבוד אז כוכבים. השבט היחידי שלא עבד עבודה זרה במצרים, שבט לוי. הוא כמעט קט, אומר הרמב״ם, היה העיקר ששתה על אברהם אבינו נעקר, וחוזרים בני יעקב לטעות העולם. עם ישראל עקר מתוכו את מהותו של אברהם אבינו. עקר. עקר מתוכו את מהותו של אברהם אבינו, גם בעבודה זרה וגם בברית מילה. אברהם אבינו הופיץ בעולם שהקדוש ברוך הוא האלוקים. מה אברהם אבינו הראשון שעשה? תפס את הצלמים של אבא שלו ושבר אותם. הראשון שניפץ עבודה זרה היה אברהם אבינו. רבותיי, ברית מילה זה המצווה שנצטווה אברהם אבינו. זו הברכה שאנחנו מברכים בברית מילה, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. כשהקדוש ברוך הוא אומר לקחת דם ולשים את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, אומרים חז"ל במדרש, למה? ומה ראה הקדוש ברוך הוא להגן עליהם בדם? אומר המדרש שמות רבה פרשה י"ז, כדי לזכור להם דם מילה סברוהם, כדי לזכור דם של ברית מילה של אברהם, הוא ציווה לשים את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות. אומרים חז"ל, ובבית דמים הלנו ניצלו ישראל ממצרים, בדם פסח ובדם מילה. והגעתם אל המשקוף בזכות אברהם, ואל שתי המזוזות בזכות יצחק ויעקב. כשראה הקדוש ברוך הוא את הדם, ולא נתן למשחית לבוא. פירוש הדבר, שעם ישראל עקר מתוכו את שני היסודות ששתל אברהם אבינו. מה הוא שתל? כפירה באבוי דזורה. לקח את הצלמים של אבא שלו ושבר אותם. והדבר השני, ברית מילה. זה הילדים של אברהם אבינו. ילדים של אברהם אבינו צריכים עקירת עבודה זרה וברית מילה. כל זמן שאין להם את זה, לא ברית מילה ולא עבודה זרה, הם לא זרעו של אברהם אבינו. הם לא שייכים לזרעו של אברהם אבינו. אם ככה מבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה יודע את מי אני אגל? ואז אתה זרעך ירד למצרים, ואני מוציא את זרעך החוצה. אבל ברגע שעם ישראל התנתק לגמרי מעבודה זרה, התנתק לעבוד, התחבר לעבודה זרה, ועקר את עצמו בברית מילה, הוא כבר לא זרע אברהם. הוא כבר לא שייך לזרע אברהם. אם הוא לא שייך לזרע אברהם, פירוש הדבר שאין לו שום קשר לאברהם אבינו. אז אני לא צריך בכלל לגאול אותם. ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותם, לא היה לאברהם אבינו שום טענה. שבט אחד בלבד היה יוצא ממצרים. איזה שבט? שבט לוי. לא עבד מעולם עבודה זרה, ובריתך ינצורו, שמרו ברית מילה, גם ביותם במצרים. גם לא היה משועבד. רבותיי, מה? הוא לא היה משועבד. הוא היה משועבד, רק הוא לא היה משועבד בתית ולבנים, הוא היה משועבד בתורה, אבל לא היה משועבד. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין. ברוך שומר הבטחתו לישראל. מה הוא שומר הבטחה? הקדוש ברוך הוא יכל להגיד לאברהם אבינו, הילדים שלך לא שומרים ברית, הילדים שלך עובדי עבודה זרה, אלה לא ילדים שלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. הוא בא לעם ישראל ואמר, רבותיי, כל הזמן שאתם פה במצרים, הפקעתם את עצמכם מהחיבור לאברהם אבינו.
אני רוצה לחבר אתכם חזרה לאברהם אבינו. צ'אנס אחרון של חיבור לאברהם אבינו. מי שלא מתחבר לזה, לא יוצא ממצרים. מה החיבור? דם פסח ודם מילה. תלכו את האלוהים של מצרים, תשחטו אותו, כמו שאברהם אבינו שבר את הצלמים. תמו לו את עצמכם, כמו אברהם אבינו. באותו רגע שתעשו את זה, התחברתם חזרה לזרע אברום, ואז אני צריך לגאול אתכם. אומר הספר ראש בסמים, דבר נפלא. לכן נקראת השבת הזאת שבת הגדול. למה? כי עם ישראל עקר את העבודה זרה בשבת הגדול. לקח את הצון, קנה אותו כדי לשחוט. מי הראשון ששחט עבודה זרה? מי הראשון שעקר עבודה זרה? אברהם אבינו. איך קוראים לאברהם אבינו? אומרת המשנה במסכת סופרים, אברהם נקרא האדם הגדול בענקים. זה שמו של אברהם אבינו. האדם הגדול בענקים זה אברהם אבינו. ברגע שעם ישראל עשה מה שאברהם אבינו הוריש לנו, שעקר עבודה זרה ומל את עצמו, נקראת השבת הזאת שבת הגדול, על שמו של אברהם הגדול, כי חזרנו בחזרה להיות דבוקים באברהם אבינו. רבותיי, בספר שערי ליל הסדר הוא מביא שקורבן פסח, או מקריבים אותו, הרי מכניסים שיפוד מצד לצד, על ראשו, על קרעיו ועל קרבו. למה? זכר לאברהם אבינו. מה זכר לאברהם אבינו? שזרקו אותו לתוך כבשן האש, עם קרעיו, עם ראשו ועם קרבו. זכר לזה קורבן פסח, כדי לזכור שזכותו של אברהם אבינו, שהושלח לאור כסדים, אחרי ששבר את הצלמים של אבא שלו, יצאנו ממצרים. כל קורבן פסח יונק מאברהם אבינו. רבותיי, לאחר הדברים האלה, למדנו את היסוד של חג הפסח, כולו מחובר לאברהם אבינו. המצוות של דם פסח ודם מילה נועדו כדי לחבר אותנו אל אברהם אבינו, כדי שנחשב זרע אברהם, כדי שיוכל לגאול אותנו, לקיים ברוך שומר הבטחתו, לגאול את זרע אברהם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. כולם עשו? רבותיי, אומר הספר שערי ליל הסדר, יסוד נפלא ביותר. בואו ונתבונן ברעיון נפלא. אומר הספר שערי ליל הסדר, כתוב בארי הקדוש, שאם עם ישראל נשאר במצרים עוד רגע אחד, לא היה את מי להוציא. אז הקדוש ברוך הוא עשה פעולה. ברוך שומר הבטחתו לישראל, עם ישראל הממתת שערי תומה. ואומר הארי הקדוש, אני לבד נכנס לגאול אתכם. אני, למה לא מלאך? אני ולא שליח. אומר הארי הקדוש, אם היה מלאך והיה שליח, הם עצמם היו נטמעים בתומת מצרים. אז הקדוש ברוך הוא עשה פעולות כדי להציל אותנו משער הנון. רבותיי, אומר הספר שערי ליל הסדר, אתם יודעים מה זה שער הנון? אני אראה לכם משהו קטן משער הנון. הקדוש ברוך הוא שומר הבטחתו לישראל. הקדוש ברוך הוא התערב כדי להציל את הילדים של אברהם אבינו. אתם יודעים מה הוא עשה? נכנס למצרים להוציא אותנו. פיזר ריח של גן עדן כדי שימולו, כדי לקיים את ההבטחה שהבטיח לאברהם אבינו. הוא לא חייב, כי עם ישראל ידרדר וניתק את עצמו מאברהם אבינו. אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, הוא שומר הבטחתו. אז מה הוא עשה? פיזר ריח של גן עדן, וירד לבד למצרים. אתם יודעים מה קרה למי שנשאר במצרים ולא רצה לצאת? מתו במכת חושך. אבל היו שתיים שרצו לצאת ולא מתו במכת חושך, ומלו את עצמה, אבל אחרי שיצאו עם ישראל ממצרים, הם החליטו שהם נשארים. מי זה? דתן ואבירם. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. אומר רש"י, ואמר פרעה לבני ישראל, איזה בני ישראל? הם יצאו כבר. אומר רש"י, על בני ישראל. אומר התרגום יונוס ומנוסיאל, ואמר פרעה לבני ישראל, דתן ואבירם.
דתן ואבירם נשארו במצרים, הם לא רוצים לצאת. רבותיי, אז איך הם יצאו? איך הם יצאו בסוף? ה? ה? קריאת ים נוספת. שמעתם? שניים לא רוצים לצאת, לא רוצים לצאת. אז או שברגע האחרון שעם ישראל עבר את הים, הם הצטרפו ורצו, או יש שיטה שמובאת בצנרנה. אתה יודע מה זה צנרנה? צנרנה זה סידור עם פירושים. יש גם חומש עם פירושים של צנרנה. אמא שלי עליה שלום, זה הדבר שהיא למדה אותו כל היום, צנרנה. זה פירושים, מדרשים ביידיש. ביידיש. אז שם בצנרנה כתוב שעשו להם קריאת ים סוף בנפרד. כך כתוב בצנרנה. נו. רבותיי, אומר הספר שער אלה לסדר. בוא ונתבונן שני יצורים, דתן ואבירם. שני יצורים. הקדוש ברוך הוא אומר לצאת, עם ישראל יוצא, אוכלים קורבן פסח, גמרו לאכול קורבן פסח, מתחילים ללכת, עוברים דתן ואבירם. עזוב, כולם הולכים, נשאר אנחנו פה, נעשה חיים. בוא נשאר. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. אז יוצא שהם לא יצאו ממצרים. אם הם לא יצאו ממצרים, אז הם כבר נכנסו לתוך שער הנון. אם נכנסו לתוך שער הנון, כל השנים במדבר, הם כופרים בקדוש ברוך הוא וכופרים במוישה רבינו. איך יכול להיות דבר כזה? ראו את ניסי מצרים, ראו שהקדוש ברוך הוא ירד על ים סוף, רואים שהקדוש ברוך הוא מוריד מן, והם יוצאים ללקוט מן בשבת, וכופרים במוישה רבינו. איך ייתכן דבר כזה? כי נשארו במצרים עוד כמה שעות. נשארו במצרים עוד כמה שעות. שער הנון כבר נדבק בהם, יצאו כופרים. נכנסו, ראו קריאת ים סוף, ראו מתנת הר סיני. כופרים נשארו. זה דתן ואבירם. רבותיי, למדנו משהו. משהו על מה זה המושג שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים. אוטוטוט! אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא אותנו, הרי אנחנו ובנינו ובני בנינו משועבדים לפרעה במצרים. שואל הספר שערי ליל הסדר, למה? לא שמעת אומות שאחרי זה הגיעו אחרים והצילו אותם? לא שמעת מקומות שאנשים ברחו בסוף? אומר לו, לא, יכול להיות שהיינו בורחים, יכול להיות שהיינו ניצולים, יכול להיות שהיינו יוצאים, אבל היינו יוצאים כופרים. היינו יוצאים ממתת שערי תומי בנון, היינו נופלים. היינו משוחררים גופנית, אבל נפשית אנחנו היינו גמורים. ברוך המקום, ברוך הוא, ברוך שומר הבטחתו לישראל. הקדוש ברוך הוא שמר את ההבטחה ודאג להוציא אותנו גם כשאנחנו מנותקים מזרע אברהם. נתן לנו הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, כדי לחבר אותנו לזרע אברהם. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נחזור ברשותכם לפרשת ויירא. מה רצית להגיד? היו נשארים שם, היו יותר טוב. לא היו עושים עגל. העגל לא היה בעולם. הם באו ועשו את העגל. מי אמר לך שהם עשו את העגל? זה לא דתן ואבירם. זה לא דתן ואבירם. זה מיכה קוראים לו. אבל אתה צודק. בעיקרון אתה צודק שיותר טוב אם היו נשארים שם. אתה צודק, בעיקרון אתה צודק. זה כמו שאומרים, שאם אברהם אבינו שאל, אמר לו, קח את בנך את יחידך, אמר, איזה בן? מה אתה שואל שאלות? קח את ישמעאל, תשחוט. מה, קח את ישמעאל, אומר, את אשר אהבת, ותגמור אותו, לא היה יותר טוב. היה יותר טוב, נו, מה לעשות? הוציא אותה ממצרים. רבותיי, למדנו מכאן, מה פירוש הדבר? ברוך שומר הבטחתו לישראל. רבותיי, נחזור בחזרה לפרשת ויירא. אברהם אבינו בשלישי למילה, פרשס לך לכו. אברהם אבינו בשלישי למילה, אברהם אבינו שוכב במיטה ככל היום, שלישי למילו. אי אפשר לזוז בכלל. ואברהם אבינו יושב פתח האוהל כחום היום, מבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו שלם, שלח לי אורחים, שולח את אליעזר, לך תביא אורחים. מה אתה מחפש אורחים? שלישי למילה. מתי אברהם אבינו ישב כחום היום? איזה יום בשנה זה היה? איזה יום בשנה?
פסח היה. פסח היה. בפסח אומר אברהם אבינו לשרה אמנו, בקשה, לושי ועשי עוגות. אומר הטור בשם אחיו, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות. רבותיי, מאיפה אתה לומד כאן שפסח היה? בשלמה בפסוק אחרי זה, שהם הגיעו לסדום, כתוב בפסוק שלוט עפה, מצות ויוכלו. מה כתוב כאן? לושי ועשי עוגות. מי אמר לך שפסח היה? אולי עשתה עוגת קרם שנית? מי אמר לך שהפסח היה? התשובה פשוטה מאוד. אברהם אבינו לא צריך לתת עצות לשרה איך עושים עוגות. היה צריך להגיד לשרה, עשי עוגות! מה הוא אומר לה? לושי! למה אתה רוצה להגיד לה לושי? מה חשבת? שהיא תיקח קילו קמח, תכניס בתנור עם הנייר? מה אתה רוצה להגיד לה לושי? אמר לאברהם, פסח, אל תניחי את הבצק אפילו לא לרגע, שלא יבוא לכלל חמץ. לושי! אברהם אבינו אומר לה לושי, מה הוא מכניס אורחים? בפסח! ברגע שהוא מכניס אותם הביתה, מה הוא אומר להם? בקשה. יש להם בקשה לאברהם אבינו. מה הבקשה שהוא מבקש? יוקחנה, מעט מים ורחצו רגליכם. למה צריכים לרחוץ את הרגליים? מה? אולי נדמו כערבים שאולי משתחווים לאבק שברגליהם. שמעתם פעם בן אדם משתחווה לאבק שברגליים שלו? אני לא מגיע לרגליים שלי בלי אבק. איך אתה יכול להשתחוות לאבק שברגליהם? מה, אתה מוריד את האבק, שם בקופסה, משתחווה? מה זה משתחווים לאבק שברגליהם? דיברנו על זה בעבר. אבל מה שכתוב כאן, שאברהם אבינו בפסח, אמר לאנשים להשתחרר מאבוי דזורי. תורידו את האבוי דזורי שיש לכם. זה הדבר הראשון. משכו, קחו לכם. זה פסח. לעזוב את האבוי דזורי. אומר אברהם אבינו לשרה אמנו, יוקח, מה הוא אומר לה? לקחת שלוש שעים קמח סולת, לושי ועשי עוגות. שלוש שעים קמח סולת, אומר המעשר רוקח על הרמב״ם, וכנגד זה, אנחנו שמים על שולחן ליל הסדר שלוש מצות. למה שלוש מצות? זכר לשלוש שעים קמח סולת שעשתה שרה אמנו. למי? למלאכים. למלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו ונדמו כערבים. אומר אברהם אבינו, בבקשה, תקחי שלוש שעים קמח סולת. עד כל שנה בפסח, מה אנחנו עושים? כל דחפין ייתה ויכול. אברהם אבינו בשבת, בחג הפסח, רץ לחפש אורחים, למרות שזה היה כחום היום. אנחנו אומרים בסוף ליל הסדר, השאלה מי עוד ער אז? דפקת דלתיו, דפקת כחום היום בפסח. הסעיד נוצצים עוגות מצות בפסח. נוצצים זה מלאכים. אברהם אבינו ערך בביתו אורחים. מה הוא נתן להם? שלוש שעים קמח סולת, לושי ועשי עוגות. אומר הרמו, אומר הטור, אמר לי אחי, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי עוגות. אם ככה חג הפסח מכוון כנגד אברהם אבינו. אם הוא מכוון כנגד אברהם אבינו, מה אנחנו עושים? כל דחפין ייתה וייכול. אברהם אבינו בפסח בשלישי למילה רץ לחפש אורחים. אברהם אבינו בשלישי למילה הולך לשחוט את הבקר ורץ אחרי הבקר עד חברון. אברהם אבינו לא עוצר לרגע למרות שהוא בשלישי למילו. אברהם אבינו פתח את זה בהכנוס הסורחים. בבקשה, הוא רץ עליהם. אז אנחנו בליל הסדר שהוא כנגד אברהם אבינו דבקים באורחותיו של אברהם אבינו. אז מה עושים? מזמינים אורחים. כל דחפין ייתה וייכול. כל מי שרוצה שיבוא לאכול, כי זה היה בפסח אצל אברהם אבינו. מה אמר להם אברהם אבינו? יוקחנה מעט מים. אומרים חז"ל במדרש, יוקחנה מעט מים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, מדרש תנחומא פרשס ואירו, אתה אמרת יוקחנה חייך, שאני נותן לבניך מצווה של קורבן פסח, שעליה נאמר, אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים. הוא אמר יוקחנה מעט מים, אתן לך מצווה, שהמצווה הזאת היא ההפך מזה. מה? אל תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים. יוצא שזכינו לשלוש מצות על השולחן, זכר לשלוש שעים קמח סולת,
זכינו לקורבן פסח. בזכות מה? בזכות יוקח נא מעט מים, זכינו לקורבן פסח. יוצא שכל הפסח על מה מבוסס? כל הפסח מבוסס על אברהם אבינו. אומר הספר בצייסי ממצרים, אומר דבר נפלא. אברהם אבינו, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, על הפסוק ויקרא שם בשם השם כל עולם. אומרים חז"ל, אל תקרי ויקרא, ויקרא, אלא ויקרי, אומרים חז"ל. מלמד שהקריא אברהם אבינו לשמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל עובר ושב. כל אחד שבא לביתו של אברהם אבינו באמצע המדבר, נתן לו לאכול ארוחת צהריים, אמר ארוחת צהריים 300 שקל, 300 שקל צהריים עולה 50 שקל. אומר כן, אבל לא במדבר, אתה רוצה תשלם, אתה לא רוצה, יש על הקיר ברכת המזון, בבקשה תגיד ברכת המזון. מלמד שהקריא הקדוש ברוך הוא, הקריא את השמו של הקדוש ברוך הוא בעולם בפי כולם, על ידי מה? על ידי ברכות הוא הקריא את השם שלו. המצות שאנחנו אוכלים בליל הסדר, המצות שאנחנו אוכלים בפסח, אומר הספר בצאתי ממצרים, נקראים בשם מצות של אמונה. המצות שאומר עליהם הזוהר הקדוש, אלה מיכלא דמהימנותא, אוכל של אמונה. אברהם על ידי האוכל השריש אמונה, ובליל הסדר המצות שזכינו בזכותו של אברהם אבינו, שהפכנו להיות זרע אברהם, נקראים מצות של אמונה. רבותיי, בסייעתא דשמיא, אנחנו ניגשים בדחילו ורחימו לחג הפסח, חג שכל כולו אפוף בחסד. מתחילים, כמו שאומר הרמ"א, להביא מעות חיטים לעניים. למה מעות חיטים לעניים? כי זה המושג של חג הפסח. אברהם אבינו הכנוס הסורחים, אברהם אבינו דאג לאוכל לכולם. מידתו של אברהם אבינו היא כזאת, אנחנו דבקים במידתו של אברהם אבינו. לכן ספירת העומר שמתחילים לספור מיד אחרי חג הפסח, הספירה שבע הימים שלאחר חג הפסח, מה הספירה? מתחילים בחסד שבחסד. זוהי מידתו של אברהם אבינו, כל חג הפסח כל כולו דבוק באברהם אבינו. רבותיי, ליל הסדר זה לילה שכבר אמר אברהם אדם הראשון אמר לבניו, זה לילה שאמר יצחק אבינו לעשו, זה לילה שאמרה רבקה אמנו לינקב. הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים. זה לילה המיוחד ביותר בשנה מכל השנה כולה. ההשפעות שיורדות בלילה הזה אינם לשיעור, אין ארוך. אין לנו מושג איזה שפע אוצרות יורדים משמיים ביום הזה. רבותיי, ראיתי באחד המפרשים, כמדומני בשם האדמור מבהוש, הוא מביא את זה. כתוב, החודש הזה נקרא בשם ניסן. למה הם קוראים לו ניסן? ניסים ונפלאות. אז למה ניסן? שיקראו לו ניסים ונפלאות, או יקראו לו נס. למה ניסן? הוא אמר דבר נפלא. הגמרא אומרת, כל מי שרואה את שורו או חמורו של חברו רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אומרת הגמרא, רובץ ולא רפצן. רובץ, אם הוא פעם אחת קרס, צריך לעזור לו. אבל מה תעשה אם החמור הזה הוא מההסתדרות? כל חמש דקות עושה שביתה. הוא מההסתדרות. כל פעם צונח, אומר שביתה. שביתה של הטסטרים, שביתה שכל חמש דקות יש לו שביתה. הוא מההסתדרות. תשמע, אם הוא חמור כזה, עזוב אותו ככה עם החבילות. לא נורמלי, עזוב אותו. רובץ ולא רפצן. אם אחד שעושה את זה כל הזמן, עזוב אותו, הוא דפוק. אמר כמדומני האדמור מבהוש, אני מקווה שאני אומר את השם נכון. הוא אמר, חודש ניסן היה בו ניסים. אם היה ניסים, צריך לקרוא לו ניסים. ניסים זה השם שלו. הוציא אותנו ממצרים, קרא את ים סוף. אם היו קוראים לו ניסים, זה היה רק למה שהיה במצרים. קוראים לו ניסן. הוא כל הזמן מלא בניסים, כמו רפצן כל הזמן רובץ, ניסים כל הזמן ניסים. זה חודש ניסן. זה לא פחת פעמי, זה כל אחד. ומי מאיתנו לא צריך ניסים? יש אחד כזה שלא צריך ניסים. אחד צריך ניסים כי בו אין לו ילדים, ואחד צריך ניסים כי יש לו ילדים. אחד צריך ניסים כי הוא לא התחתן, אחד צריך ניסים כי הוא כן התחתן. כל אחד צריך את הניסים שלו. אומרים חז"ל, חודש ניסן, זה החודש הקדוש ברוך הוא משפיע ניסים כל הזמן, לכל אחד מה שהוא צריך.
היא רצון שכולנו נגיע לנס הגדול, שהקדוש ברוך הוא יזמנה לנו את בית הבחירה, ונזכה לגאולה השלמה ולכל ההשפעות במהרה בימינו אמן.